תגיד לי, אתה נורמלי? מה רצית שאני אעשה? זה ילד שר, לא מרביצים לפאקינג ילד! אני לא הרבצתי לו, והוא לא ילד, הוא בן 23. אני הולך. לאן תלך? כמה שיותר רחוק ממך. אתה לא תגיע רחוק בלעדיי. מה אתה אומר? מקסימום לכלא. איפה הפאקינג מפתחות שלי? איזה גבר, למדת לקלל. מה קורה, טומי שלבי? יודע מה? אולי אתה תעזוב? וואלה, זה לא בראש שלי בכלל. אולי פאקינג טוב פתאום. תירגע. חלאס! מה נסגר איתך, שר? צודק, אני איבדתי את זה, אחי. פשוט קח את התרופות שלך ותנקה את הבלגן הזה. זה בסדר, אני כבר מטפל בזה. תודה, בן. אני חושב שזה בושה. שמה? שגם יש את החדר הכי גדול, וגם הוא משדרג אותו במיטות. נשבע שזה בדיוק מה שאמרתי לו. תקשיב, אתה לא מתבייש, כל הבית נראה חרבול, אתה רק מוסיף דברים לחדר שלך. יש לו חדר גדול, חייב לנצח את השטח. אני גם רוצה להביא מיטה לי מקום, אני יכול לשים את אצלך בן? רגע, אין לי פה איך להסתובב. לא, הדלת, לא צריך לפתוח את הדלת. אתה תרים למעלה, אתה תרים עוד. אין לי עוד דלת, תקוע פה. זה. לא, מה זה קשה רצח, מתן? אפשר רגע גן הצלה? עוד כמה קומות, מתן? וואי, זה רק קומה 5 אני חושב, וואלה. לא, זה קומה 4, בקומה 5 זה 4. רגע, קשה לי, אבל זה שלך? זה נפל לך? מה זה הבורג מהמוח שלי? קשה לי אמיתי עכשיו, עם יד על הלב, זה לא חוצפה. איך הגבתי שנכנסתי לפה? איזה ביטה, יא בן זונה. מתן, 100 שקל, אתה מקבל, אם אתה מנשק עכשיו את הנחש בפה. בואי, הזין. אתה רואה אותו, אתה מתחיל לפחד, נכון? טוב, יאללה, אבל אתה צריך לתפוס אותו שלא ייתן לו באמת ביס, הבן אדם מוטלן. איך קוראים לו? מתן. מתן, מה הוא עושה? פרץ. זמר. יעני, זמר. תבוא לעכו, אני עכוי. איך אין סיכוי? לא, זה עכו זה רחוק. אז מה, תבוא, תאכל, וואלה, מתן, אתה לא מפחד. תשאיר לנו על הספינה שם. וואלה, עמד בזה יפה ובקלות. אם אפשר לנהל את השיחה הזאת אחרי שהנחש ירד ממני. מתן, זה לא פעם ראשונה שאתה מנשק נחשה. אני אגיד לך את האמת, זה הכי זול שהוצאתי על נשק נחשה. כן, זה אתגר שרץ ברשת, והגיע הזמן לעשות אותו גם פה, לא? פשוט להרים את הכיסא ולקום. אחד באחר. יד אחת מחזיקה כאן את הכיסא, תצמיד אותו לחזה. לחזה. ותקום. וקובי. מה? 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 איך זה כזה קלוש לי? זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות, אולי כי הוא גבוה? כן, תצמיד את זה אבל. כן, תצמיד. יעזור לך? הכל טוב אחי? סך הכל לקום? סך הכל לקום. אתה יודע איזה כואב זה בראש. סך הכל לקום. תדמיין שמישהו בא לך ערום מאחורה. זה רק משאיר אותו ככה. עם הרגליים עשו לי. שים את זה לחזה. יש משהו עולה. יש משהו עולה. זה לא הגיוני, תעשה בשביל התוכן קצת. די, שר, מה אתה עושה? תגיד. אני רק יורד יותר נמוך. כן, קובי, זה עוזר לי. לא. וואו. לא, תראה איך הוא יושב בעקבים. יען, אחי. מה זה אחי? זה לא הגיוני, נו מה? יש לו מבנה גוף פשוט שמאפשר לו את זה. מה, הוא חסידה? זה לא גובה, זה משהו לא טוב שאתם מנחים אותי לעשות. לא, אני אומר, יש לך משהו בגנטיקה. אתה יציב רצח. אתה מרגיש יציב יותר במהלך היום? כל מי שמחפש את בחור יציב. שומע? אל תפרסם את זה. בוא נעשה לך הימורים באילת, אתה תהיה כמו פינה באילת. בואו תעשו ככה, טיק טק, מי שמצליח 100 שקל. הולכים להתעשר, אל תעלה. אל לנו קקו, ילד. גדול ילד! גדול ילד! יש לה טלוויזיה דילס, הוא קיבל התראה בטלפון שהוא שם גול. בוא נשק אותי בראש, ישר יתחבר לי. אתם מממנים את היציאה היום, חבר'ה. אם זה נשאר ככה, יוצאים לפיינשמקר. עכשיו מה זה מממנים? כל מה שאנחנו רוצים אנחנו מקבלים? כל מה שאתם רוצים אתם מקבלים. המכסה היא 2,000 שקל. לא, כל... 2,000 שקל. לא בא לו להגיד את זה. אתה יודע להיות... עוד פעם 2,000 שקל. כמה שמנו? שמנו 200, נותן 2,000. אז אחרי סופש קשוח בתל אביב, החלטנו שדי, חלאס, מספיק. בקצב הזה אנחנו לא נגיע רחוק ואנחנו רוצים להגיע רחוק. אז בשביל לתקן את המצב, החלטנו לפנות לבן אדם הנכון, אריאל אתגרו. אתם רואים? זה 1, בום, 2 ו3. מפה מתחילים. 1, 2, 1,
2, תראו מה זה לגוע. אפשר עוד פעם לגוע? אני לא ראיתי. תמיד אמרתי שאתה נטל. ככה לא דמיינתי את האנימון שלנו. איך אתה מרגיש עד כה מתן? מי זה מתן? אוקיי? אז אתם חייבים להבין, זאתי זה חותמת. אריאל הוא אחד המאמנים הבכירים בארץ ל-MMA, הוא הכשיר אלופי עולם, אימן קצינים ולוחמים בצבא ובשב"כ, ועכשיו הוא מתחיל לאמן גם אותנו. כמה רחוק אנחנו ניקח את זה אני לא בדיוק יודע, בשביל זה אתם תצטרכו להמשיך לעקוב, you bitches. זה היה מוזר. אז אני סיימתי את הוולוג שלי, מקווה שנהנתם, תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון בשביל לקבל עדכון חם על כל ולוג שעולה, ונתראה בוולוג הבא חברים. לא, רגע, חכה, חכה, עזוב אותו, לא צריך כלום, עזוב אותו.